אני יכולה להתאהב בך, ואני יכולה להתאהב בבן אדם אחר, אני יכולה להתאהב באישה, ואני יכולה להתאהב בגבר. אני מתאהבת באופי של הבן אדם, אני לא מחפשת מה יש לך למטה. עם מי היית עושה דואט מכל הזמרים? מאוד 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 רוצה לעשות דואט עם נועה קירל. זה משהו שאני רוצה כבר הרבה זמן, אני חושבת שזה יהיה מטורף. נועה, יודעת את זה? אני מקווה. את יכולה לפנות אליי למצלמה ולהגיד לה את זה עכשיו. דברי איתי, נועה. את יודעת, יש קצת כזה שמועות בתעשייה שאתן קצת יריבות. אני ממש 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 לא בתחרות איתה, אני להפך, אני אפילו מעריצה אותה קצת. אולי היא מפחדת ממך ובתחרות איתך. אני לא חושבת שיש לה ממה, היא כל כך הרבה שנים בתעשייה. אגב, אתם חברות? כאילו, יצא לכם לדבר? האמת, יצא לנו להיפגש פעם אחת ולדבר, והיה חיבוק והייתה מאוד מאוד בטוקה וזה. אבל אנחנו כרגע מאוד מאוד, כל אחת עובדת בעניין שלה, וגם בגלל כל הקורונה לא יצא לנו כל כך הרבה לדבר, אבל אולי בהמשך. מה אנחנו עושים פה היום, ספרי לי? אנחנו מצלמים היום את הקליפ החדש. אנחנו עדיין על וייב על הווייב של קוריאה, אני מאוד מתחברת לדרך שבה הם עושים את הדברים. אני מביאה את הווייב שלי בכל שיר כמובן. בשיר הקודם היו טענות ברשת שהוא בעצם גנוב משיר אחר. שירים יכולים לצאת מאוד מאוד דומה אחד לשני, וזה לא, כמובן לא בכוונה של העתק חס וחלילה. מה את חושבת על השיר של ה-DBT שגם עורר המון שערות עכשיו? קודם כל אני מתה על ה-DBT, מאוד, היא חברה מאוד מאוד קרובה שלי. אני כן אוהבת את השיר החדש, ואני כן אוהבת את מה שהיא עשתה, ואני חושבת שהייתה צריכה להמשיך בעדינות ולהראות את מי שהיא באמת, בשירה אמיתית. זה כזה מעפיל עליה בהמון פילטרים ודברים שהם לא היא. ואני רוצה לראות אותה טבעית ויפה כמו שהיא. מה מאפיינת מי שיקח אותך לעמק ותראו טובה לי? צריך להיות מאוד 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 חזק, כי אני בן אדם מאוד לא קל, אני מאוד מפורפרת, אני עושה מלא מלא בבלגן. צריכה מישהו שידע מאוד להכיל אותי, ושיהיה שטוטניק, שידע לעשות פאן וכיף, ואחרי. אין לי מגדר. אני יכולה להתאהב בך, ואני יכולה להתאהב בבן אדם אחר, אני יכולה להתאהב באישה, ואני יכולה להתאהב בגבר. אני מתאהבת באופי של הבן אדם, אני לא מחפשת מה יש לך למטה. אייל באחד הראיונות אמר שאתה אבא מדהים. וואלה. ראשון, אני שונא את 2020, זו הייתה שנה נוראית. אתה מחשיב גם את זה שיש מצב שבן זיני לקח לך את תואר יוטיובר השנה? אני לא יודע אם אני אחשיב את זה כדבר לא טוב, אני חושב שכל אחד עושה את העבודה שלו הכי טוב ויפה, ובן זיני לקח השנה, ואני מקווה לקחת שנה הבאה, ואם לא, הכל בסדר. 2020, אתה ודניאל הבן היחידים ששרדו. יצא לי שחשבתי על זה, שנראה לי שאנחנו אולי הזוג היחיד שנשאר ביחד. יושבתי איתי עד 4 בבוקר ולומד טקסטים. היא פשוט... כי זאת אישה לחתונה. זאת אישה לחתונה, והנה הקליק בייט, אני מציע נישואים לדני. יש מצב שתהיה איזה הצעת נישואים בשנה הבאה? גם היא תצפה בזה, ולא נגיד שאני יכול להגיד שהשנה הבאה תהיה שנה מאוד מעניינת. זה מה שאני יכול להגיד, זה מה שאני יכול להגיד. ישראל ודור, אהלן, ביי. ואני בטוחה שהרבה בנות בבית תוהות, האם אתה רווק? לא, אני לא רווק, יש לי חברה. היא הולכת להתמודד עם הפרסום. היא תהיה בסדר, לא תהיה לה בעיה. היה לך את הקליפ שהיה לך חשוב לגנוז אותו, ומעניין אותנו לדעת מה היה שם. הקליפ הוא נורא מתבסס על כוח נשי ועצמה נשית, שזאת אני בקליפ, והמון המון גברים, למרות שיש המון גברים, רואים באמת את המעמד הזה, ושזה לא באמת משנה. רוב הנשים עברו הטרדה כלשהי, וזה פשוט עצוב להגיד את זה, אבל זה ככה. ופחדתי לגעת במישהי בנקודה שהיא לא רוצה לזכור, או פשוט... להעביר מסר שהוא יכול להיראות לו נכון. לך יצא לחוות הטרדות במקצוע? האמת שבמקצועי לא, אבל בחיים האישיים כן. וזה באמת עצוב להגיד, אני חושבת שבאמת, באמת, כמעט כל אחת עברה את זה. וזה יכול להיראות לנו כדבר נורא פשוט, כאילו, שאפילו מבט של גבר, שהוא לפעמים גם יכול להיות קצת לא נעים. יש את המופע עם טיילור מלקוב בחנוכה. אתם באמת פרסמתם לראשונה... שאני וטיילור הולכים לשתף פעולה ביחד. טיילור אני מכיר כשאני הייתי מנחה בערוץ הילדים והכרתי אותה בבנים והבנות. אני לא בן הזוג של טיילור, אבל מאוד כיף לי לעבוד איתה ביחד ולהיות בן הזוג שלה על הבמה. קודם כל אני בטוח שכשיראו את המופע עצמו, את סינדרלה, אז יבינו שזה היה בול וזה נכון, וזה כמובן יהיה נכון מבחינה בימתית. טוב, משהו, איזשהו מסר ללירן דנינו, שהוא לא ידאג, שבכל זאת זה רק משחק?
לא, לירן, תדאג, תדאג. סתם, סתם. אני תפוס. בסדרה את כן משחקת אימא, יחד עם אלי רז, שמשחק אבא, לא כמו בחיים. לא כמו בחיים. האמת שזו פעם ראשונה שאנחנו משחקים ביחד, ויש איזו סצנה שאני ואלי רז הולכים ברחובות ומחפשים את הבן שלנו. קווין, שעושה בעיות. קווין, שעושה בעיות מההתחלה מאוד מאוד קשות. ולאלירז יצא כל כך טבעי, הפחד והחרדה, ששנייה עצרתי אותו בשקט, ואותי, ימי, ים ואלים בבית, כן, אנחנו לא מחפשים אותם, בוא, בוא. אני חייבת לציין שאגב, אייל באחד הראיונות אמר שאלירז אחלה אבא. זה נכון, הוא אחלה בן אדם, זה איך הוא לא יהיה. איך היחסים ביניהם? הם בסדר גמור, מהממים, הם לקח להם, אתה יודעת, שנים, השנים עברו. היום הם בסדר גמור ומהמם, ואלירז הוא יהיה אחלה אבא, בעזרת השם. את צריכה לעשות קורס לכל הנשים של איך לשמור על יחסים טובים עם כל האקסיות. כן, אה? עם כל האקסיות והבנות זוג החדשות ו... שקט נפשי, אני בסך הכל החיפוש אחרי שקט נפשי. שפה בסדרה אתם מגדלים ילד ביחד, ובחיים אמיתיים ככה נהיית אבא של. כן, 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 אבל פה זה גם בן אומנה בעצם. אז זה בכלל, זה שונה לגמרי. אבל בחיים כן, בחיים זה החיים האמיתיים, זה שונה. אילנית מקודם בראיון אמרה לנו שבקרוב יהיה הילד האמיתי. בעזרת השם, בעזרת השם. זה משהו שאתם מחכים לו? מחכים, בטח, מה זאת אומרת? בעזרת השם. טוב, אני חייבת לציין שגם אייל באחד הראיונות אמר שאתה אבא מדהים. וואלה. כן, נשבעת לך, מתועד.